שלום. שלום. מה קורה? אז אנחנו צמד שיניים. האמת שבהתחלה חשבנו על צמד ידיים או צמד רגליים. אני רציתי צמד רגליים, כי אין על רגליים. בגדול. כן, אבל אז עשיתי לו ככה. כן, אז הסכמתי. כאילו, אין על שיניים גם. אין על שיניים. טוב, אז טוב שבאתם לעוד תוכנית של הצחוק. יאה! רגע, אתה לא עושה את הבום, בום, את הבום. למה? נו, בבקשה, החלום שלי זה לעשות ראפ. תקשיב לי את החלום, אני מת לעשות ראפ פעם אחת בחיים. אוקיי, אוקיי, מוכן? בטח. 1, 2, 3, ו... טוב שבאתם אל הצחוק. יאה! נעשה לכם פה ממש צחוק. יאה! זה סתם אותה מילה, אחי. זה לא, אתה יודע מה? למה לנו? חכה, חכה, חכה. תביא, אני אביא לך את הדף השנייה. בוא, תקרא מהדף הזה. 1, 2, 3, ו... הנה מתחילה עוד תוכנית נהדרת. זו תוכנית שתיתן לכם לחשוב אחרת. יופ. ואם תהיו גם טובים, יהיו גם ניגונים. ועכשיו אני ועמיר נרד מהבמה, כי אני לא יודע לעשות רם. טוב. אז זה מצוין. אחד החזקים. אז יאללה, שבו בנוח, כי הנה אנחנו מתחילים. קבלו את האחד והיחיד, יוסי גבני. אהלן ילדים, היום אני הולך לדבר איתכם על סופר גיבורים. איזה סופר גיבור הייתם רוצים להיות? סופרמן, ספיידרמן, נכון? הרבה רוצים להיות ספיידרמן, איזה כיף זה, כי זה גיבור מדהים. מכירים את זה שיש איזה מסדרון בבית ואתם נהנים לדמיין שאתם ספיידרמן, הולכים עם תחתונים אדומים ומנסים לטפס על הקירות ככה של המסדרון, כאילו נכנסים לדמות של ספיידרמן, ואז אמא באה מהעבודה, רואה את כל הסימנים של הרגליים והידיים על הקירות. מי עשה את זה? ואתה יושב שם, אוי ואבוי, חוש העכבי שלי אומר שאני הולך לחטוף על זה. בנים במיוחד מושפעים מסופר גיבורים, נכון? מכירים את זה שאתם הולכים ברחוב, מתחת לפנס רחוב, ופתאום הפנס נדלק, ואתה אומר, בונה, יש לי כוחות. אני איש האורות, אני איש הפנסים. ואז אתם הולכים, כאילו, לא משנה, כל דבר אתה חושב שיש לך כוחות, אתה לא נרדם בלילה, זהו, אני איש הערנות. אני איש הערנות, זה מי שאני. אפילו לא משנה, אתה יושב בשירותים ויוצא לך פיפי ארוך, אני איש הפיפי. זה מי שאני, אני איש הפיפי. ואמא נכנסת, יוסי, לך תכין שיעורים, ואתה, איזה יוסי, אולי ביום אני יוסי. בלילה אני איש הפיפי. פיפי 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 פיפי. איזה קורות מוזרים, אבל בטח יש לאיש הפיפי. כאילו, זה סופר גיבור הכי מוזר בעולם. מה יהיה איש הפיפי? יש שריפה. זו משימה לאיש הפיפי, נכון? אבל זה לא עובד. איש הפיפי, מהר, שודדים את הבנק. לא יכול לעזור כל כך פה. כשהייתי קטן חיפשתי סופר גיבורים, זו האמת. יום אחד התקלקל לנו המחשב, ואז אבא שלי בא ואמר, היום בשש בערב יגיע איש המחשבים. אני שמעתי איש המחשבים, הייתי בטוח שמדובר באיזה סופר גיבור מטורף כזה, שעובר בין חוטי אינטרנט והופך לדמויות ממשחקים, ורק חיכיתי לראות את איש המחשבים. ואני יושב בבית, מגיע שש בערב, אני מתכונן ככה לראות איך הוא יגיע, ונכנס בדרך הבן אדם הכי חנון שראיתי בחיים. עם משקפיים ענקיות וקוקו כזה, הכי חנון בעולם, באתי לתקן את המחשב. ואני מסתכל עליו, איזה מלך. הוא הגיע באישיות השנייה שלו. ספיידרמן הכי מבאס, נכון? שמתם לב ששיר הפתיחה של ספיידרמן זה מטפס על קירות, יורה רשתות ומגיע תמיד בזמן. כאילו זה אחד הכוחות שלו, דייקנות, כאילו, מה? טוב שלא אמרו, מטפס על קירות, יורה רשתות ואוכל בפה סגור. יש גם סופר גיבורה לבנות, נכון? וונדר וומן, מכירים? כן!
איזה מלכה, וונדר וומן! אבל מה, תרגמו לה את השם בעברית הכי גרוע בעולם, נכון? אשת חיל. טוב שלא קראו לה אימא של שבת, מה זה השם הזה? ואני הולכת להציל את העולם. כן, כן, תדליקי נרות קודם, גברת, הכל בסדר. תפרישי חלה. עוד תרגומים גרועים, יש The Amazing Hulk, מכירים את זה? תרגמו את זה בעברית לענק הירוק. זה תרגום מוזר, אתם יודעים למה? כי The Amazing Hulk בעברית זה המפלץ המדהים. וזה לא נשמע סופר גיבור, זה נשמע כמו סדרה של נודים כאלה, נכון? אמא דפק פה מפלץ מדהים, אמא תהי בריאה, מה זה הניחוחות האלה? אני רואה בנות פחות מתחבות לקטע של סופר גיבור, כי לכם יש פיות, נכון? זה היה שם אוהבות, מועדון ווינקס, יאה! אבל כבר נודה, פיות, פיות זה גיבורות גרועות, כאילו, אין להם תושייה. נגיד ספיידרמן, אם הוא נופל מגובה רב, הוא ישר מצפה את עצמו באיזה, בלי לדבר, בקורי הקביש בשבילו להתחשמל מהחוטי חשמל. פיות ווינקס, ראיתי את זה פעם, הם, אין להם תושייה, הם כזה, אוי לא, מה נעשה? אוי לא, מה נעשה? מה נעשה? אוי לא, מלודי, מה נעשה? לא יודע, תעשו כבר משהו. אתם לא יודעות מה לעשות, יש דבר אחד שאתם יכולות לעשות. לקרוא לאיש הפיפי. פי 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 פי. הרבה אנשים שואלים אותי מה אני חושב על איכות הסביבה. טוב, האמת היא לא הרבה אנשים. האמת היא שאף אחד. את רוצה לשאול אותי על איכות הסביבה? את לא רוצה? רוצה לשאול אותי מה השעה? 9:60. אני רוצה שתקבלו את הדר לוי! איזה כיף, תודה רבה. איזה כיף זה חגים, נכון? אני הכי אהבתי את חג פורים, זה חג מדהים, והיום ילדים כל כך משקיעים בתחפושות. ראיתי ילדה הולכת ברחוב וזה כל החלונות, למה, למה התחפשת? מכונת גלידה. איזה השקעה. בוא'נה, אמא שלי הכי לא השקיעה בעולם. היא הייתה לוקחת שמלה שחורה, מדביקה על זה פייטי, אומרת לי, קחי את מלכת הכוכבים. אחרי שנה, אותה שמלה הדביקה לה צמר גפן, קחי את מלכת השלג. אחרי שנתיים נשפכה לה שמלה פפריקה, אמרתי לה, מה נעשה? אמרה לי, קחי את מלכת התבלינים. בכלל, יש שירי חג מאוד מאוד מוזרים. יש נגיד את השיר, שיר של חנוכה, נכון? באנו חושך לגרש. מישהו פעם גירש חושך? כאילו, חזרת הביתה, ראית שהכל חשוך כזה, הפסקת חשמל, ואז עשית, קישטה חושך, קישטה, לך מפה. פתאום אבא שלך קם ואומר, מה זה, מה את עושה? לא, אני כלום, רק באתי לגרש חושך ואני הולכת. אני אוהבת שירי חג מאוד מאוד, אבל מי הורס את כל השירים? הגננות. זוכרים? כי תוך כדי שהן שרות, הן גם מפעילות את הילדים בגן, נכון? זה תמיד כזה, ימי החנוכה מצוין, רותם ער, ליך ידיים באוויר, תיזהר מבני אורי. נכון? תמיד לפני ליל הסדר נוסעים לכמה ימים כזה לדודים, לחג או לסבתא, ואז אמא בלחץ, אורזת, מתקתקת. ומה אבא אוהב לעשות? לארגן את הבגאז'. הקטע שלו, הוא אוהב שהכל מסודר, העגלה, יושבת בדיוק עם הלול, הכל מסודר, שעות הוא מסדר, שעות. כשהוא כזה מסיים, הוא אומר לי, שלי, יאללה, בוא ניסה ליל הסדר. אמרת לו, איזה ליל הסדר? כבר סוכות. אתה חצי שנה מסדר את הבגאז'. נכון, תמיד בערב חג יש פקקים, כזה בדרך לסבתא, אתם תקועים בכביש החוף, מלא מלא פקקים, ואז אתה מתחיל לעשות תחרות סמויה עם מכוניות אחרות. אתה פתאום אומר, וואלה, לא אכפת לי להגיע לסבתא גם עוד 3 שעות. העיקר שאני אגיע לפני המזדה הכחולה פה. זה מה שמעניין אותי, אתה כזה כל זה מסתכל על המזדה. עקפה אותי, לא עקפה אותי, עקפה. פתאום אתה קולט שהיא עקפה, אתה אומר לבא, אבא, המזדה הכחולה עקפה. אז הוא כזה, די כבר, עזוב אותי מה המזדה הכחולה. מה, אתה רוצה להגיע לסבתא? לא, אני רוצה לעקוף את הטויוטה האדומה. כל מה שמעניין. ואז מגיע החג, ויש ארוחת חג עם כל הדודות. איזה סיוט. וואי, איך אין לי כוח לכל הדודות האלה שחופרות ומציקות בשאלות. לי יש את דודה חנה. יש לה מלא שאלות. תמיד כל חג, אני מדר, איך הציונים, ואיך השיעורים, ואיך בצופים, ואיך הבנים, ויש לה חבר, ואיך קרים לו. גם עושה נה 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 נה. בסוף אמרתי, די, אני אעשה לזה סוף. ליל הסדר, היא מגיעה, ואנחנו יושבים בשולחן, ואז היא אומרת לי, אדרי, תגידי לי. אמרתי, אני אגיד לך, אני אגיד לך. אני תלמידה סבבה, הציונים סבבה, השיעורים סבבה, בצופים סבבה, הבנים סבבה, יש לי חבר וקוראים לו סבבה. סבבה? אז היא אמרה לי, רק רציתי שתעביר את המלח. אמרתי, אה, סבבה. תודה רבה לכם!
טוב, היה נורא נחמד. אני הולך לדוד מאיר. יא סבא, בוא, בוא נעשה סלפי. אין בעיה, מה זה סלפי? פשטידה? לא פשטידה. סלפי זה שאתה מצלם את עצמך. למה לי לצלם את עצמי? מה, אני מגדל אייפל? בוא, אני אצלם אותך. לא, זה בסדר, בסלפי אפשר לצלם גם אותי וגם אותך. איזה יופי. כן, בוא רגע. זהו, יש איזה 67 טובות, עכשיו כך, תעלה. לעלות? כן, תעלה. איך ככה? לא ככה, סבא. איך ככה? לא ככה, סבא. תעלה לרשת. תביא לי רגע, ככה, בסדר. עכשיו תשתף. לשתף? כן, תשתף. לשתף את כולם? כן, תשתף. שלום לכולם. אני יוחאי דצינגר, בן 83. אני מאוד אוהב חתולים. ב-1947... לא, סבא, תשתף את התמונה. נו, אמרת שאתה רוצה ללמוד לגלוש, לא? אבל אני כבר לא בגיל בשביל לגלוש. בטח שכן, אפשר ללמוד לגלוש בכל גיל. באמת? יאללה, בוא נגלוש. מה זה, סבא? לא ככה, אבל גולשים. אבל די, בן, אני רוצה ללכת לדוד מאיר. בסדר. טוב. רחוב הרצל, קריית אונו. שם הוא גר, נכון? נכון. מחשבת מסלול. מי זו, חברה שלך? לא, סבא, זה לא חברה שלי. זה ווי, זה תוכנה כזאת שמסבירה. בעוד 300 מטרים, פני שמאלה. זו חברה שלך. די, סבא, אני הולך לחדר. כן, חמוד, לך לשחק עם החברה שלך. איך נפטרים מנכד שמנסה ללמד את סבא על אינטרנט? האם אתם מוכנים לקצת היפ-הופ שיעיף לכם את הצורה? אז בואו ניתן לכם בראש, כי אנחנו כאן ולא אף אחד אחר. אני מלך, אני קינג, אני קרימינל. חם כמו טבסקו, חריף כמו חרדל, מחסל שוטרים. כמו תותים בכספת, ניכנס עכשיו לבנק, נרוקן את הכספת. או שלא. מה או שלא? זה לא חוקי. לא טעיתי. לא, תראו אותי כמו בריטי. שולט על העולם מפה ועד הייתי. אין דבר ביקום. קיים ולא עשיתי. מרסס בכל העיר את השם שלי בגרפיטי. או שלא. מה או שלא? הספרי של הגרפיטי זה מזיק לאוזון. אמא שלך קציצה? אני יפה, אני כובש, אני דון קורלאון. יש לי בחורות בטון מפה עד לחרמון. עם מוזיקה של בסים, במכונית של ארסי. מה תהי איתי, תקבלי שיעור פרטי. אם אבא שלך יסכים, יו. מה קשור אבא שלך? אחי, סיטואציה רגישה, אבא ובת. יום אחד אתה תהיה אבא, אבא שלך קציצה. תורס לנו. מה? חוראפרים! חוראפרים! אנחנו חיות! חיות! היה! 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 אל תגידי שאת זזה, בוא לילה קזה, תראי אותי מפציץ ממש כמו קמיקזה, אהבה כואבת, ממש כמו מכה, אשים לך תחבושת ואתן לך זריקה! המציג אינו רופא. ברור שאני לא רופא! שלא תטעה את הציבור. מה תטעה את הציבור? אנחנו ראפרים! בסדר. אז זרום איתי! אני זורם! זרום כבר! אני זורם! זרום! מה אתה עושה? אני נחל. הבנתי שזה, בואי נע! הוא נחל קטן. הבנתי! זרום איתי! זורם! ו... די כבר! זרום! יש לי למבורגיני אדומה, חלונות שחורים! זה מבזבז מלא דלק, ואיך שאתה יוצא מהסוכנות הערך שזה יורד בחצי... תעמוד שם. למה? ככה, אל תפריע לי. אני עושה לבד, אל תפריע לי. בסדר. תעמוד שם ואל תפריע לי. אבל למה אתה צועק עליי? שום צועק, תעמוד שם ואל תפריע. בסדר. אתה דומה לדודו אהרון. די כבר! אל תפריע לי. אתה דומה רק לאהרון. די כבר! תעמוד שם ואל תפריע לי. יו! אני תותח, אני ישיר, אני תחון. מפוצץ בדינרוס, תקראו לי טייקון. נכנסתי לשוק ההון, עשיתי מיליון, יש לי מניות בטון. אני גאון. כוכבי! מה? אין באמור לאל משום המנצה להשקיע במניות וברכה לנער אחר, כל השקעי נבחת אותו בלעד שהוא משקיע והוא ער לסיכוני יום פיננסי וכוכבי, יאה!
להיכנס לדמות. זה לא היה טוב. אתה לא יודע לפנטז, אתה לא יודע לדמיין. חשבתי שאני טוב. בואי נע. מה? תעצום עיניים. יופי. אני לא רואה כלום. זה הקטע. עכשיו, תדמיין שאתה חי בעולם בלי מגבלות. כן. בלי חוקים. כן, אני מדמיין את זה. מותר לך לעשות מה שאתה רוצה. מה שבא לי. אתה המלך, תגיד אני המלך. אני המלך. אני הקינג. אני הקינג. אני המגניב. אני המגניב. עכשיו, תן להם בראש. תן לי בי. יו, כולם אליי באוויר, אליי באוויר. איפה אתה שומע? אה, יגב. יו. אני מלך, אני קינג, אני נאמבר וואן. תבואי אליי הביתה, יהיה בלאגן. נשים איזה דיס, את לא סתם בחורה. קוראים לך גניה שוורץ, את נראית לא רע, את בת 70. את אביא פתיתים. יש לך מלא קמטים. ובזווית מסוימת את דומה לסבתא של קובץ'. שלום, סבתא של קובץ', מה שלומך? זה כאן דובדבן, כיפה אדומה, מה שלומך? אני באתי להביא... או שלא! תודה רבה! בפרקים הקודמים של ההסעה, החבר'ה חיכו להסעה ורבו על שטויות, אבל אז נכנס גלגל עם מסר מדאיג מהנהג. מה זה? יש פה פתק! אומייגאד, זה מסר מדאיג מהנהג. הצילום נחטפתי, הנהג שלכם. אוי ואבוי. אימאלי. עוד גלגל! קוראים לי מוטי, שכחתי לרשום. עוד גלגל! זה הטלפון שלי, 0123-45-123. עוד גלגל! אני זמין גם במייל, גם בפייסבוק, גם בטוויטר, בפינטרס, בלינקדין, בסנאפשוט, בוואטסאפ ובווייבר. וואי, איך נמצא אותו עכשיו? האם החתיך ייקח פיקוד? איפה מוטי הנהג? כל זאת ועוד רק בהסעה. חבר'ה, עוד תוכנית מצוינת של הצחוקיה הסתיימה! רגע, רגע, למה ככה? למה לא נעשה איזה ראפ, ראפ כזה? עוד פעם. כן, כן, עוד פעם. אתה יודע מה? בפעם הראשונה בהיסטוריה, שימו לב, כל הסופרסטארס של הצחוקיה הולכים לעשות ביטבוקס ביחד. יאללה! 1, 2, 3, GO! תודה לכולם! הייתה תוכנית נהדרת! יו, חבר'ה, מה אתם עושים? קצת לא שומעים אותי! ביי! וואו, איזה תוכנית מעולה הייתה. וואו, ואני רואה מלא תוכניות, וזאת אחת התוכניות, איך זה נקרא? זאת? הצחוקיה. הצחוקיה. כן. משהו, באמת. כן. וואו. אתה יודע איזה תוכנית אני אוהב? איזה? יש את התוכנית הזאת שיש מלא סטנדאפיסטים כאלה, עולים, עושים צחוקים, ויש קהל של מלא ילדים, וזה, איך קוראים לזה? הצחוקיה. הצחוקיה, גדול. גדול, גדול. ויש את זאת עם המערכונים האלה, שיש את השתי בנות האלה, שכל היום תקועות קורות, תקועות בטלפון. הצחוקיה. גדול, הצחוקיה. וואו, זה גדול. וזאת? הייתה אחת הטובות. הכי טובה, מכל מה שראינו זאת הכי טובה. איך היא נקראת זאת? הצחוקיה. הצחוקיה. רגע, זה לא את התוכנית, כל מה שאמרנו?